אחד. וואי, זה ככה? כן. גם הייתה... כי זקי מיוחדת. זקי מיוחדת. זקי עשה את זה לאיתה. סיוון. ודאי עשתה לה את זה. גם לך הייתה את זה. סיוון, למה נשפך לצבע? למה נשפך לה לצבע? איזה נשפך? פה. כי זה כן היה סטיק. איי, אין מבון? מה קורה לך? אין מבון? יש! לא. אסור לך לקרוא. אז תמצאי מקום ללחם שום במקום לחם נורמלי. סילן. את רוצה עם סילן או עם שום וסילן. אבל זה מגעיל. אז עם סילן. לא סתם, עם שום. אבל את חוטפת. אבל אין לנו שום בכלל. יש לנו שום. שאין לנו שום. בקושי יש לנו, אז זה. רגע. אין לנו, אין. מה הולכת תירס? אין לנו. נכון. אין לנו. ג'קי, למה את כל כך שמנה? תסתכלי, כתוב פה לחם שום ובכלל לא צריך. שמן שום. אין לנו שמן שום. יאללה. לא כאילו מכנים שלי שום. טוב. כן. לחם נורמלי, יאללה. בוא נכניס לחם עם סילן. תבדקי. תראי מה מצאתי. מה? לחם עם סילן עם צימוקים ואגוזים. אבל אין לנו צימוקים. אז נשתמש באגוזים. יאללה. עשי מה שבא לך. טוב. מה זה שפטל לעזאזל? מה זה שפטל? מה זה שפטל? את אמרת שיש עם סילן וזה, לא? איך עצרנו את זה? רגע, שנייה, אני בודקת. שוב פעם. כמה כוסות קמח? 4 כוסות קמח. אז עוד חצי כוס.
זה חייבים ללכת. כך. יאללה, אבל חלק בתופסת 1, 2, 3. וזה סוף הסיפור. הבנתם?